ריאן עבר חוויה של כמעט מוות ופגש את ישוע. שאפשר לא לבוא לגן עדן. ריאן מסביר מה קרה כשהיה בן חמש עשרה. הרמתי קארט לנסוע איתו ומאוד ציפיתי לזה. תוך כדי נסיעה הסתכלתי ימינה ושמאלה. מכיוון שלא ראיתי רכב, נסעתי משם. בשעה באותו הרגע פגעה בי מכונית גדולה. בינתיים, הוריו היו שם ואב התפלל עבור ריאן. כמה רגעים לאחר מכן, כשריאן נלקח לבית החולים שם הרופא, אמר להוריו להתכונן לגרוע מכל. בינתיים, ריאן מצא את עצמו בעולם הרוחות. אני זוכר שהייתי במקום חשוך שבו לא יכלתי לראות או לשמוע כלום. גם אני לא ידעתי מה לעשות. ואז היה לי חזון שחשבתי אחורה על שיעורי הדת בבית הספר. המורה אמרה לי שאם אנחנו צריכים עזרה, נוכל ללכת אל ישוע. כשנזכרתי בשמו של ישוע, הוא פתאום עמד מולי. הראו לי סקירה כללית של החיים שלי. אני אראה את כל הדברים הטובים והרעים שאי פעם עשיתי או אמרתי. והכל קרה מהר מאוד. הרגשתי טוב לגבי הדברים הטובים שעשיתי, והרגשתי רע לגבי הדברים הרעים שעשיתי. והייתי צריך סליחה על זה. לאחר מכן, ישוע שאל אותי, האם אתה מאמין בי כאדונח ומושיח? עניתי, כן. לאחר מכן, ישוע שאל האם אתה בא אלי לסליחה על חטאך? לזה אמרתי כן, אני עושה. באותו רגע, ישוע הושיט אלי את ידו הימנית, הנהן, חייך ואמר, ברוכים הבאים לממלכתי. כל כך התרגשתי והתחושה שחוויתי בגן עדן עולה על כל הבנה. ואז ישוע אמר לי, אתה צריך לחזור שוב, כי יש לך דברים מיוחדים לעשות. כשחזרתי לגוף הייתי צריך להתאושש. הייתי צריך ללמוד לקרוא, לדבר וללכת שוב. אני רוצה לומר לאנשים שהחיים מאוד מיוחדים, וכל יום הוא מתנה מאלוהים. עזור לאנשים אחרים ומעל לכל האמון באלוהים ובישוע.